צנר לממד הארצי, אנרגיות יצירה ובריאה מקודשת. חוויה ארצית, תוך החוויה האנושית, מרחבי היקום, יוצר תהפוכות וחידושים, יוצר יקום, ואפשרות להתעלות מעל כל יצורי החיים. התודעה האנושית, להביא שקט ליצורי החיים, חמלה ושוויון. עם כל בעיה חיים, תן חג, תן נשמת הילדים בפני הבריאה המקודשת. מתוך ההבנה האנושית, להביא ידע וריפוי מתוך בני אדם. ובני תדרי האור הגנוז, אור הבריאה, אור היצירה, אור ההוויה, אינם נתפסים בתוך התפיסה האנושית. אין בכם את היכולת להבין, לקלות, להכיל. עצמות האלוקים. בתוך ההוויה שלכם. אך ידע זה מוטמע ומשתנה. יורד מתוך שערי ההוויה, להפשיט כוחות חודשים של שוויון ואהבה אינסופית של ריפוי עוצמה מעלה. כן, יש בנו את היכולת לפשט
שנאמר שערים הילדים מסגבים היכולת שלכם לקנות ולהבין. אם אתם יכולים להתחבר לעוצמות האם תוך חוויה ארצית, שערים אלו המסע האלוקי מעל מבנה היקום הארצי, מתוך רגע הבריאה ועד התכנסות היקום החיים הארציים השתחררו מתוך שער התודעה הארצית מתוך שער היקום האיחוד המכונס המעבר בין שערי התודעה האלוקים. שם שנאמר לך ביכולת כוח התודעה הארצי האנושי מעברי השערים מתחברים לכוח התודעה האלוקים שמעל הנשמות ומעל חוויות החיים אותם אתם חווים כאן. אין בכם את היכולת לדעת ולהבין ולהתנסות בעוצמה האלוקית. אך בייחוד הנשמות פתח השער לתוך התודעה האלוקית. האנרגיה האלוקית תתאחד עם הכוח המעלה כל המסע שלכם מתהווה בתוך השער העכשווי בו אתם ועם את עצמכם כיום מסע הנשמה נכנס ההתנסות הארצית המנדית ביקום המסועף ישנו פיצול של האחדות הנשמתית מתוך חוויות חיים מתוך היקום ומצבי חיים שונים והוויות נסויות של ישויות העד בתוך ההוויה הנשמתית שלכם. כוח התודעה מעלי בו אתם עוסקים בתקופה האחרונה עוזר לכם להתחבר לאחדות הנשמתית שבכם מעל ההוויה הישותית כפי שנאמר לכם
התרחבות הנשמתי, נעשה את צינורות הממדים, כמה אתם עוברים, ואליהם אתם נפתחים כיום. כל חוויות החיים שלכם, גדולים, עצמות התודעה שלכם, והידע המצטבר מעשיר את אנרגיית הנשמה. מעברי הממדים נשים רק בתוך התודעה, לא בתוך ההוויה הארצית. הם נפתחים לתדרי העד, לעוצמות תדרים שבכם, שהם שערי הממדים. כל מעבר מאשר בכם את היכולת לשלוט על חוויית החיים ולהביא ריפוי נעלי למסע הנשמה שלכם. בזמן שאתם מתכוונים, כווננים, חוויית האחד האלוקי שלכם, עוצמות הממדים מתבטאים בכם. תוך התפיסה הארצית, יש לכם את היכולות הנעלות לתאר אותן לתוך חייכם, להביא ריפוי, הצלחה ושמחה, ונשמה מיוסרת בתוך ההוויה הארצית, לעזור לה להשתחרר מתוך הכלייה האנושית. בחירה מקודשת במסע הנשמה. כוח הרוחני שבכם מתעלה ומסתכך. תחפש את ההתאחדות האלוקית שלך. שתשתחררו מתוך חזרה ארצית, מתוך גלגול הנשמות, תוכלו להתאחד חוויית האחד הנשמתית שבכם. שיש דרך. בדרך יש אנשים שהולכים. האנשים הם הנשמות או הישויות, והדרך הם הממדים, התדרים, שבהם הנשמות הולכות. בתוך המסע יש יכולות שונות שנפתחות לפי מסע הנשמה.
העוצמה והחשיבות הגדולה הם בנשמות עצמן ולא בדרך. הדרך היא רק הליווי, פותחת האפשרויות התמונות בתוך העוצמה הנשמתית שלנו, מאפשרת לנו להשתחרר ולשנות כיוון בתוך המסע הארצי, בתוך חוויות החיים. שהדרך מובילה את הנשמות להתאחדות האלוקית שבהן. הרגע שכל הנשמות התאחדו, פתח השער לאיחוד האלוקי. כמו שכבר נאמר, הממדים הם ממדי התודעה, בהם יש מעברים. המעברים הם התדרים שהם משתנים. ככל שאנחנו מאפשרים התדרים להיפתח ולהתרחב ולהשתנות, יש לנו את היכולת לעלות בקולות הממדיות שלנו, ואז היכולות הנשמתיות נותנות את ביטויים בתוך החוויה הארצית, בתוך החיים עצמם. פותחות עוד יכולות שקיימות בנו. הגוף הוא כלי, אך הוא מוגבל ביכולת הנשמתית. ככל שהיכולת הנשמתית גדלה ומתרחבת, נפתחות היכולות בתוך התודעה הפיזית, הגוף הפיזי שלנו. ואז העוצמות שלנו מתרחבות. לדוגמה, יכולות מוחיות מתחילות להיפתח. כאשר האישות שלנו מאפשרת לעצמה להתעלות בממדים ולהביא אנרגיות מחודשות לתוך הגוף הפיזי. תהליך הוא תמיד רוחני לתוך הממד הפיזי. התודעה נעלה, מתפתח ומפתח בפניכם להביא עוצמות ולהביא חידושים מתוך ההבנה האנושית שלכם. רק מתוך החיבור הרוחני יוכלו להיפתח הבנות פיזיות ויכולות להכיל את התדרים המחודשים. לדעת כי יש הבדל גדול בין השתקפות ממדית לבין התחברות לממדים מעליים. הבנה בהשתקפות זה היכולת להסתכל ולראות, אך עדיין לא להיות בתוך הממדים הגבוהים. הם מקרינים רק לתודעה הרוחנית ולא לגוף הפיזי. הם לא יכולים עדיין לבוא לידי ביטוי בתוך הממד הארצי. הוא עדיין לא מוכן איתך. הוא לא יכול לקלוט את התדרים הללו בתוך ההוויה הארצית.